שתעבור בטס. נהג דפר, איך אומך בנרות? אה, נהגוס, לאן אתה נוסע? ירושלים. מאיפה אתה? מאיפה באת? מאיפה באת? לא יודע לדבר. בלית את הלשון? נהגוס או לא נהגוס? לא, אני לא יודע אלה. נהג מסעית, מה אתה רוצה? אתה יודע איך נהג חושב? נו. אתה יודע איך נהג מסעית חושב? כן. חכה, חכה.